הסדרה חדשה ולסדרה קוראים פופולרית. בואו נתחיל. אוקיי, זאת קים, זה האמא והאבא, זאת התינוקת אריאל, זאת נוי וזה נועם. בואו נתחיל. אוקיי, אני אצא להיפגש עם חברות, אני אחליף בגד כדי שיהיה לי תיק החדש שלי. טוב, אני אצא, אני אתקשר, יעשה קודם טיק טוק ואז וואו. טוב, עשיתי. נכנס את הטלפון לתיק ונצא עם האבא. אני יוצאת. אוקיי, מתקשר לנו. תן לי. אוקיי, בואי נשב פה. בואי פה, כן. אוקיי, זה לא מוזר. אוקיי, אז מה תרצו להזמין? אנחנו נשמח לשייק, דונאטס ונודלס. אוקיי, אני מביאה לכם כבר. טוב, בבקשה, הנה. טוב, בואי נלך. כן, אני צריכה לשלם, אז אני אשלם עליי. טוב, הנה, שילמתי. בואי אל הבית שלי. אוקיי. אוקיי, הילדה בסוף לא יכלה. אוקיי, היה ממש כיף. עכשיו אני אבדוק כמה צפיות קיבלתי על טיק טוק. 100,000 צפיות ו10,000 לייקים. אומייגאד, זה מלא. אני חייבת לעשות עוד אחד.